יש פה גורה של יגואר. אני אקרא לך הופ. אני כל החיים אשמור עלייך. הופ? חשבתי על זה. לגבי בית ספר, לא נראה לי שאני אלך. לא, מותק, את הולכת. בוקר טוב, כיתה. מי מתנדב להביא את הצפרדעים מהמעבדה? אני עומדת להקיא. מה את עושה? אני מתקשרת לצער בעלי חיים. מה זה? זה? זה כלום. חבר יקר, לצערי המצב מחמיר מיום ליום. נותר יגואר אחד באזור שלנו וימיו ספורים. תקשיב, אני חייבת להציל את הור. עזבנו את הג'ונגל לפני 8 שנים, אנחנו לא הולכים. אני לא מאמין שבאתם בסוף. ורד שיימור עקבה אחריי כל הדרך מניו יורק כדי שאני לא אגיע לכאן. אנחנו באמת צריכות להתקשר לאבא שלך. הכל מצוין. את השתגעת או מה? תגיד לי. Dreams come alive. החברה הכי טובה שלה היא יגואר? הופ. הופ צריכה לעבור למקום בטוח, זה הכי חשוב. אי אפשר, היא חיית בר עכשיו. ציידים, הם רודפים אחרי הופ. אנחנו נמצא למקום בטוח. אל תדאגי, אני אשמור עליי חברה. אנחנו יחד בזה, זוכרת?